מהי חברת המוניות הגדולה בעולם? אובר. גט טקסי. אובר. כמה רכבים מחזיקה בצי המכוניות שלה? אין לי מושג. אפס. מהו תאגיד המלונאות והשכרת הדירות הכי גדול בעולם? Airbnb. Airbnb, נכון. כמה מטר מרובע של נדלן הוא מחזיק בעולם? אפס. אפס. כבר למדתי מהפעם הקודמת. אפשר לאמץ את האנלוגיה הזו גם על EdX, Coursera, FutureLearn, Udacity, Udemy וגם על קמפוס. אז ברור, הפלטפורמות האלה הן לא אוניברסיטאות, אין בהן מחקר, וגם הלימודים באוניברסיטה צריך להודות על האמת מספקים לנו הון תרבותי וחברתי ונטוורקינג ומיתוג ועוד הרבה מאוד ערכים אחרים, אבל זה כן דוגמה לחלק מהשיבושיות, מהדיסרפשן שעובר עולם הלמידה. הרי אם מישהו היה נרדם לפני 50 שנה ומתעורר היום ונכנס לכיתה, הוא לא היה מרגיש בהבדל. הכל פחות או יותר מתנהל אותו דבר, בשונה מתחבורה, בשונה מתקשורת, בשונה משוק העבודה, בשונה מחלק גדול מהתחומים בעולם הזה שהמהפכה הדיגיטלית שינתה מן היסוד. עולם הלמידה עדיין נותר פחות או יותר כמו שהוא היה לפני עשרות שנים, אני מאמין. ובעיקר מקווה שבתוך לא הרבה זמן נראה שינויים ושיפורים מרחיקי לכת ומלאי חדשנות בצורות הלמידה ששולטות במוסדות הלימוד, בבתי הספר, בהשכלה הגבוהה ובמנגנונים של הכשרות עובדים. זה היה אסף וייס מישראל דיגיטלית, שחוץ מעבודתו בישראל דיגיטלית, הוא גם כותב את טור ילד דיגיטלי באתר וואלה, והוא גם חלק מצוות של גוגל וקהילת אננס בנושא הורות בעידן הדיגיטלי. אז היום תהיה לכם הזדמנות להכיר אותו ולשמוע על מגוון הדברים שהוא עושה, לשמוע ולהבין על מוקים, שזה Massive Open Online Course, שזה בעצם קורסים אינטרנטיים שאפשר ללמוד תכנים מאוניברסיטאות מהעולם ומהארץ, וזה ללא ספק אחת מצורות הלמידה בעולם החדש. נדבר על החיבור של זה לעשייה בג'וינט, איך אפשר להשתמש בזה לתכנים שאנחנו מעבירים, וגם איך אנחנו יכולים להשאיר את עצמנו בזכות זה, וגם על החסרונות של מוקים. ניתן למוזיקה להיכנס ונתחיל. טאפס, מנות קטנות של למידה. ברוכים הבאים לטאפס, מנות קטנות של למידה, הפודקאסט הלמידה בעולם החדש. אני לילך דונצ'יק, מנהלת למידה דיגיטלית בג'וינט השלים. מוקים שינו את כללי המשחק. כבר לא צריך לצאת מהבית בשביל ללמוד. אפשר לעשות הכל דרך המחשב. וזה מאפשר פתאום בצורה הכי פשוטה למידה לאורך החיים. אז היי אסף. אהלן. אתה יכול לספר קצת על עצמך? כן, אני מנהל למידה דיגיטלית ושיווק בקמפוס, מהתוכנית הלאומית ללמידה דיגיטלית במטה ישראל דיגיטלית. אני מגיע בכלל מעולם התקשורת, עבדתי ב-15 שנה האחרונות בחדשות ערוץ 2, בידיעות אחרונות, וויינט, וואלה, גלי צהל וכן הלאה. קמפוס הוקמה מתוך יעד שאפתני to reimagine education, זה נשמע קצת פומפוזי, אבל אנחנו באמת מתיימרים לחשוב קצת אחרת על חינוך, להמציא את ההשכלה של העתיד, לדמיין אחרת תהליכי למידה ולגרום להם לעשות טובים יותר, איכותיים יותר, רלוונטיים יותר למשתמש הקצה ולשוק התעסוקה ולעולם ההשכלה שהולך ומשתנה. בעצם חזון משותף של ישראל דיגיטלית במשרד לשוויון חברתי ושל המועצה להשכלה גבוהה, שבעצם הבינו שידע, השכלה, קורסים, הכשרות זה public goods. זה כמו פארקים, זה כמו ספסלים, זה כמו ביוב, זה משהו שהמדינה צריכה לספק לכולם בחינם. וזה החזון של קמפוס, להנגיש השכלה כללית, אקדמית ומקצועית בישראל, כדי להביא לצמצום פערים חברתיים ולצמיחה כלכלית מועצת. אז החזון הוא שזו מציאות שבה כל אחד ואחת יכולים ללמוד כל דבר בחינם, בזמן ובמקום ובקצב שלהם, שאוכלוסיות מוחלשות לא צריכות לנסוע שעתיים ולשלם 20,000 שקל בשביל קורס תכנות, הם יכולים לעשות את זה מהבית, הכשרות מקצועיות זה לא לשנע עובדים כדי לשבת מתחת לפלורסנטים עם בורקסים עבשים, אלא זה יכול להיות הכשרות שרלוונטיות לשוק התעסוקה, שתלמידים לא צריכים להתכונן שנתיים לבגרות, להקיא את החומר במשך שעתיים ולשכוח אותו אחרי חודשיים, אלא יכולים ליצור קורס דיגיטלי, מחליף בגרות הרבה הרבה יותר אפקטיבי, שאולי סטודנטים בעתיד יכולים להרכיב לעצמם תואר כמו בופה מודולרי on demand. וואו, טוב, יש, זה פשוט משוגע, זה שינת העולם. אנחנו יכולים עכשיו לעשות תארים או לא לעשות תארים, רגע, אבל אם אני באמת נכנסת לזה, אז
אני צריכה למצוא את התארים שאני רוצה בחוץ, ולקחת אותם, ואני בוחרת את התכנים שאני רוצה, ויושבת ולומדת אותם בבית. כן, לחלוטין. תארים, אנחנו עוד רחוקים ממקום כזה. בעולם יש ניצנים של הדבר הזה, יש לג'ורג'יה טק תואר במדעי המחשב, יש בלונדון דוגמה כזו. חשוב להגיד אגב שאנחנו שותפים של אדקס, אדקס הוקמה לפני 6.5 שנים על ידי הרווארד ו-MIT, פלטפורמה בינלאומית ללמידה דיגיטלית מהמובילות בעולם. אנחנו מפתחים בעצם קורסי מופת של האקדמיה הישראלית באנגלית לפלטפורמה הבינלאומית, שנחשפים אליה מעל 15 מיליון לומדים מהעולם, מ-150 מדינות. שזה באנגלית? שזה באנגלית. זה הקורסים של מוסדות לימוד, של אוניברסיטאות מחקר ומכללות מישראל, שמפותחים באנגלית ויושבים היום לפלטפורמה הבינלאומית. אבל יותר חשוב מזה, במסגרת ההסכם שממשלת ישראל חתמה עם אדקס, אנחנו בעצם קיבלנו את הפלטפורמה ועשינו לה לוקליזציה לעברית ולערבית, והקמנו את קמפוס. campus.gov.il, זו הפלטפורמה, זה היה בעצם האדקס הישראלית. אדקס הוקמה ב-2012, במאי, זו הייתה שנה שבה כל התחום הזה התפוצץ. בשנה הזו קמות הרבה מאוד פלטפורמות של מוקים. מוקים זה Massive Open Online Course. בעצם גופים, בעיקר אוניברסיטאות, אבל לא רק, מבינים שעולם הלמידה משתנה. זה לא יוטיוב, זה לא אוסף של סרטונים, כלומר, הרי החשיבה האוטומטית זה מה חידשתם ב-2012? הרי עשרות שנים עושים את זה, האוניברסיטה הפתוחה, והטלוויזיה החינוכית. זהו, אז אני רציתי לשאול על האוניברסיטה הפתוחה, כי גם באוניברסיטה הפתוחה אני לא צריכה לצאת מהבית בשביל ללמוד, לא? נכון. אז קודם כל, התוכן פה הוא פתוח לכולם בחינם, זה חידוש אחד. דבר שני, הוא מפותח על ידי כלל מוסדות הלימוד בארץ, בין אם זה אוניברסיטאות ומכללות, ובין אם זה ארגונים ומשרדי ממשלה, ובעתיד אולי גם חברות, כלומר זה לא רק תוכן אקדמי, וחוויית הלמידה, כל הממשק המשתמש של הפלטפורמה, הוא לא בעצם אוסף של סרטונים, כי פעם האמנו שאנחנו יכולים לשים מצלמה מול מרצה, לצלם במשך שעה וחצי, ולעלות לרשת סרטון באורך כזה, שכלב מת לא מסוגל לצפות בו. וגם מי שמסוגל לצפות בו, אני לא בטוח עד כמה התרחש שם באמת תהליך משמעותי של למידה. באדקס ובפלטפורמות כאלה, יש עשרות רכיבים ללמידה אינטראקטיבית, למידה משמעותית, למידה שדורשת פעילות מצד הלומד, למידה חברתית, שיתוף של קבוצות למידה. הרי אם הם חושבים על כל חוויית הבדידות שלי מול מסך, יש בזה משהו שמאוד שומט את הקרקע מתחת לעצם החזון של למידה. הרי הורתה של האקדמיה הייתה בבוסטן התונאי של אקדמוס, היא נוצרה בקבוצות של שיג ושיח בין בני אדם, לא בפס ייצור המוני של קורסים שאני יושב מול מסך. הפלטפורמה הזו כן מנסה להשתמש בכלים אינטראקטיביים חכמים שיביאו ללמידה פעילה. כי וידאו זה מדיום אנטי-אינטרנטי במהותו. הוא הרי כופה עליי אוסף של צלילים ותמונות, עם התחלה, אמצע וסוף, עם מקסימום פסיביות ואפס אינטראקטיביות. אבל שנייה, זה כן המוקים שאתם עושים, הם מבוססים הרבה וידאו, והם משלבים בעצם גם עוד דברים. נכון, יש רכיב וידאו מאוד מאוד משמעותי בקורסים, הוא לא הבלעדי לחלוטין, יש הרבה מאוד כלים נוספים שמביאים ללמידה הרבה יותר משמעותית. אני אתן לך דוגמה לכלי הכי פשוט. שאלת הבנה, הרי שמרצה עומד מול כיתה באוניברסיטה או שמורה עומד מול כיתה בבית ספר, הוא מסיים איזשהו תוכן לימודי ואז הוא שואל את השאלה, הבנתם? או הוא שואל איזשהו תוכן שקשור לזה, ובדרך כלל באותו רגע חצי כיתה בפייסבוק והחצי השני מסכמים עדיין את מה שהוא אמר, ואיזה תלמיד... אינסטוש לגמרי, ואיזה תלמיד בשורה הראשונה זורק את התשובה הנכונה, או עונה כן, הבנו. המורה מבחינתו אומר, וואלה, סבבה, עשיתי את שלי, כולם הבינו, אני יכול להמשיך הלאה. אבל מה קרה באותו רגע? רוב הכיתה או שלא הבינה, או שלא שמעה את השאלה, או שהבינה את הנושא הזה כבר מקודם. הבנתי, אז אתם בעצם מוסיפים לוידאויים ולכל התכנים עוד כל מיני שאלות ודברים אינטראקטיביים שדורשים מהלומד ללמוד תוך כדי. בדיוק, ליישם את החומר, להביא אותו לידי ביטוי בעולמות אחרים, לעשות חשיבה מסדר גבוה על התכנים שהוא למד, ולא רק לצבור אותו באופן פסיבי, שמחקרים מוכיחים באופן חד משמעי שזה מתעדה באופן מאוד מאוד מהר. אבל אני רוצה לשאול אותך שנייה, כי אנחנו בג'וינט עובדים עם אוכלוסיות חלשות בשלים, עובדים עם ילדים, נוער וצעירים במצבי סיכון, ואני בכלל תוהה אנשים בפריפריות, חברתיות, גיאוגרפיות, על האפקטיביות של זה כלפיהם. אנחנו מאמינים שלמידה הרי תלויה בזמן, מקום והקשר חברתי.
למידה מתרחשת לרוב כשאנחנו באים במגע עם עוד אנשים, עם מומחה, עם פסיליטייטור, עם חברים לכיתה. היא לא נעשית באופן מנותק, כלומר היא יכולה לעשות פולי אונליין בדיגיטל, אבל מחקרים מראים באמת עם ניסיון של הרבה מאוד שנים, שזה מתאים לאחוז מאוד מאוד מצומצם מהאוכלוסייה. כדי להגיע לאימפקט ומצד באיזה אחד... בחינה זמן? אמרת זמן, מקום? זמן, מקום והקשר חברתי, כן? זמן, כאילו מתי אני נכנס לתוך התהליך הזה בכלל? בדיוק, כן. Okay. קודם כל למסמר לי ולקנקרט לי את כל התהליך הזה. כי אני יכול להעיד על עצמי, אם נרשמתי לחדר כושר, סביר להניח שאחרי 4-5 פעמים נשרתי. אם אני ארשם לקבוצת ריצה שאני יודע ביום שני בערב אנחנו רוצים לרוץ, מצד אחד יש לי פחות דרגות חופש, מצד שני יש לי הרבה יותר מחויבות. אני חלק מקבוצה. ובעצם אתה אומר שכל זמן, מקום והקשר חברתי הם חסרים בעצם במוקים, במתכונת הרגילה שלהם, בדיוק. כמו שאנחנו מכירים אותם. לגמרי, בדיוק. במתכונת של הפולי אונליין, ולכן אנחנו מאמינים שהבשורה שוכנת בבלנדד לרנינג. בלנדד לרנינג, למידה משולבת, למידה היברידית, תחום שנמצא בפריחה מאוד מאוד משמעותית היום בארצות הברית ובאירופה, בעצם לוקח את היתרונות של הלמידה הדיגיטלית, ואת היתרונות המאוד מאוד גדולים שיש בלמידה פרונטלית הקלאסית, שאי אפשר לשפוך את התינוק עם המים ולהגיד, אוקיי, אנחנו נפרדים ממנה, אין משמעות למרצה, אין משמעות למורה, אין משמעות לקבוצת הלמידה, הכל עובר למסכים. לא, זה לא הולך לקרות. בעצם מנסה ליצור שילוב בין השניים. אנחנו יצאנו לפני כמה חודשים, מתי ישראל דיגיטלית, בכל קורא לרשויות מקומיות, להקמת מרכזי למידה היברידים, שמשלבים בין השניים. הם יכולים בעצם לקחת אוכלוסיות של אזרחים ותיקים, שלומדים קורסים אקדמיים להעשרה כללית אצלנו בקמפוס, אבל את הלמידה של התוכן עצמו, הם לומדים בהרצאות מעולות וכלים אינטראקטיביים מול המחשב, אבל הם מתכנסים אחת לשבוע לקבוצות דיון והעמקה בתוך המרכזי למידה. הוא יכול לקחת את הקורס פסיכומטרי, שלא הזכרנו אותו בכלל, פרויקט הדגל של קמפוס, זה קורס פסיכומטרי חינם, פתוח לקהל הרחב, קורס מעולה. וואו. כן, לא הזכרנו אותו בכלל. גם משנה את כללי המשחק. לחלוטין משנה את כללי המשחק, מתחילת הדרך, מי שמאוד מאוד דחף לזה, וחשוב גם לתת לו איזה קרדיט גדול, זה רן רביב, מנהל מיזם קמפוס, שרתם גם את המשרד וגם את המטה להרים פרויקט שאפתני וגיים צ'יינג'ר ברמות, של קורס פסיכומטרי חינם שעלה לאוויר כבר לפני כמה חודשים, הסתיים כבר המחזור הראשון, מעל 25,000 לומדים, מעל 17,000 לומדים פעילים, מתחילים להגיע עכשיו הציונים, באמת שומתי קרקע, וכולו נעשה בשיתוף מרכז ארצי לבחינות וערכה, שזה הגוף שכותב את הבחינה. אז אם אנחנו חוזרים למרכזי למידה, הקורס הזה יכול להיות משנה מציאות, אבל ערבו הרבה מאוד אנשים, יכול להיות שהקורס הזה נהדר, אבל הם צריכים עדיין את התרגול, הם צריכים עדיין את המדריך שיושב איתם, זה יכול לעשות במרכזים האלה. זה יכול לפנות עכשיו לתיכוניסטים שמתלבטים על ללמוד באוניברסיטה, ובמקום לקבל את ההחלטה באצבע ברוח, כמו שאני קיבלתי אותה, או אשמח דפדוף קצר בכמה ידיונים, הם יכולים עכשיו לטעום מהרבה מאוד קורסי מבוא וקורסי מופת אקדמיים שיושבים על קמפוס, ולקבל החלטה הרבה יותר מושכלת מה ללמוד בעתיד שלהם. וואו, מדהים. תגיד עכשיו, אם אני מנסה לחשוב רגע על דברים שאלינו רלוונטיים, אני תוהה, אנחנו יכולים להקים, יש מוקים בתוך ארגונים, אנחנו יכולים להקים מוקים בתוך ארגון? כן. כל התחום של מוקים ושוק התעסוקה זה גם תחום שנמצא בפריחה מדהימה. אנחנו רואים את EdX ואת קורסרה ואת Udemy ואת Udacity הולכים מאוד מאוד חזק לעולמות של הכשרות, הרבה יותר vocational, הרבה יותר professionals, הרבה יותר קורסים מוכווני תעסוקה, וזה לא מפתיע. הבת שלי בכיתה ב' טוענים שחצי מבני גילה יעבדו בעבודות שלא קיימות עדיין, שאנחנו לא מצליחים להעלות אותן על דעתנו. איך אנחנו מחנכים אותה? איזה סקילס אנחנו מציידים אותה לקראת העולם הזה? אז קודם כל, ללמוד איך ללמוד, זה חלק מאוד מאוד משמעותי, וללמוד איך ללמוד בדיגיטל, ככה שכל מי שלוקח קורסים בקמפוס, regardless לשאלה מה עולם התוכן, לומד איך ללמוד ולפתח את עצמו גם בעתיד. אבל אני חושב שהבשורה פה לשוק התעסוקה היא עצומה. לפני שנתיים שאנחנו קמנו את התשתיות של הפלטפורמה, שנתיים וחצי, אז מזכ"ל ה-OECD יצא בסדרת רעיונות לתקשורת, שהוא אמר שהמטבע העתידי זה לא היורו ולא הביטקוין, אלא מיומנויות ולמידה לאורך החיים.
שוק התעסוקה עובר חתיכת טלטלה בכל התחום הזה. המודל של ללמוד 5 שנים ואז לעבוד 50 שנה באותה עבודה לא רלוונטי. אנשים מחליפים כמה פעמים מקצוע במהלך חייהם, וגם אם הם לא מחליפים מקצוע, הם נדרשים... הנה, היה חתה שעברת מהתקשורת ללמידה דיגיטלית... נכון, לגמרי, ולמידה דיגיטלית מאפשרת לך לעשות את זה, כי לא תמיד יש לי בגיל 35 את הפריבילגיה להגיד, אוקיי, נמאס לי מתקשורת, אני הולך עכשיו ללמוד טכנולוגיות למידה, עוזב את החיים שלי, יש לי משפחה, יש לי עבודה, יש לי קשיי פרנסה, אני עושה הולד, והולך ללמוד עכשיו 3 שנים. אם הלמידה נשזרת לאורך החיים שלי, אני באה במגע איתי בזמן, במקום ובקצב שלי, היא לא עולה לי סכומים כאלה גבוהים שקופים עליי הכשרה מקצועית, היא הרבה יותר רלוונטית גם לשינוי קריירה. אני אשאל אותך גם, בעצם בג'וינט אנחנו גם מכשירים אנשי מקצוע, מחוץ לג'וינט, אנשי מקצוע, מורים, פסיכולוגים, עולמות התוכן של השלים, מורים, פסיכולוגים, באמת מגוון מאוד גדול, זה יכול לתת גם את הבשורה אליהם, זה משהו שלוקח הרבה זמן לפתח, הרבה כסף, האם אנחנו יכולים לעשות את זה ואיך? כן, אז התשובה היא בוודאי, וטוב שהעלית את זה, כי לא הזכרנו את זה מקודם, מי שנכנס לקמפוס.gov.il רואה עשרות קורסים שפתוחים לקהל הרחב. אבל מה שהוא לא רואה זה עוד עשרות קורסים שהם נקראים SPOC, זה Small Private Online Course, שזה קורסים סגורים להכשרות עובדים מאוד ממוקדות של ארגונים מסוימים. יש הרבה קורסים שמפותחים על ידי משרדי הממשלה, שיושבים על קמפוס, שהם פתוחים לעובדי מדינה. אוקיי, אז אתם בעצם כבר עושים את זה מול משרדי הממשלה. כן, קמפוס בעצם זה ה-LMS של המדינה. LMS זה בעצם מערכת לניהול למידה. בדיוק. משרדי הממשלה מוציאים היום, הערכות מדברות על מעל 500 מיליארד שקל בשנה, על הכשרות עובדים. הכשרות של מורים, של עובדים סוציאליים, של אחיות. ברגע שהכשרות עובדים של המדינה יעברו לדיגיטל, חוץ מזה שההוראה היא הרבה יותר אפקטיבית, גם מבחינת ניהול זמן ואיגום משאבים, גם מבחינת האנליטיקס והיכולת לדעת איך יתרחש תהליך הלמידה ואיפה העובד נמצא, יש פה חיסכון כספי עצום מבחינת ניהול הכשרות עתידי. אבל זה בעצם כשיש תוכן שהוא אחיד להמון המון אוכלוסיות, נכון? כי מה שאצלנו קורה, ואנחנו, ובגלל זה אני שואלת, יש, אנחנו עושים המון התאמות. התאמה כלפי אוכלוסייה הבדואית, התאמה כלפי מלוות באיזשהו תחום, בחברה הבדואית, האוכלוסייה החרדית, האוכלוסייה הערבית, כן. You name it, כאילו. לגמרי, אז תראה, נקודת המוצא של מוק, וזה האם של המוק, זה המסיב, זה שיש פה פוטנציאל למסה מאוד גדולה של לומדים. אם מישהו רוצה לקחת קורס שלומדים אותו 30 תלמידים ולהפוך אותו למוק, אני אגיד לו שעם כל הכבוד, באמת חבל על הזמן ועל הכסף. לא בשביל זה הדבר הזה הומצא. עם זאת, אנחנו נתקלים בהמון מקרים שבהם יש איזשהו מוק שנדרשות התאמות לקהלים שונים. יש כמה פרויקטים טכנולוגיים שאנחנו עובדים עליהם בימים האלה, בין אם זה CCX או בלנדר, זה בעצם המשמעות היא לקחת מוקים וללמד אותם עכשיו בכיתות או במרכזים שמותאמים לאוכלוסיות שונות, שלכל אחד מהם יש את הפיינטיונינג היותר מדויק עבורו. כלומר, לא one size fits all, לא עכשיו המוק הזה מתאים לכולם באופן קטגורי, אלא להתאים אותם, ובהקשר הזה של מרכזי הלמידה ההיברידיים, זה יכול להיות מאוד מאוד רלוונטי. כי אותו מוק יכול להילמד על ידי קהלים שונים, בין אם זה אוכלוסייה דוברת ערבית לעומת דוברת עברית, בין אם זה אזרחים ותיקים לעומת צעירים. המון המון הבדלים שיצריכו את אותו תוכן עם התאמות שונות בתרחישים שונים. אני חושב שההתאמה לשוק התעסוקה, דיברת על זה שאתם פונים לקהלים החוצה, יכולה להיות מאוד רלוונטית בכל התחום של גיוס ומיון עובדים. יש מודלים בעולם, יש מודל של AT&T ושל מייקרוסופט שעובד ככה, שזה בעצם מוק שמעמיד אלטרנטיבה לגיוס ולמיון של ה-HR הקלאסי. שבעצם אם אני רוצה להתקבל למקום, אני צריכה לעבור איזשהו קורס אונליין? את לא חייבת שיהיה לך את הצורך להתקבל למקום הזה. יש קורס שפיתחה נגיד AT&T, שהוא פונה לקהל הרחב ומייצר עכשיו איזשהו תוכן. מה זה AT&T? חברת תקשורת מאוד גדולה בארצות הברית, שהוא פונה לקהל הרחב. ובכל סמסטר הם מצהירים שכל מי שמקבל מעל 95, מתקבל אליהם אוטומטית לרעיון עבודה.
או לחילופין, השלושה אחוזים עם הציון הכי גבוה, הם מזמינים אותם לרעיון עבודה. יש פה בעצם לגמרי שיבוש של כל החשיבה הישנה על HR, כי בעצם הנתונים של המוק מהווים זרוע ארוכה של headhunting. אני יכול על ידי המוק לדעת להגיע ללומדים שהם לא בהכרח בעלי ההכשרה הקלאסית, אבל יש, הם הפגינו את היכולות שמותאמות ספציפית לעולם התוכן שהארגון שלי זקוק להם. אז אנחנו בעצם מבינים מזה שהאם של המסיב הוא מאוד משמעותי וקריטי. כן, בהחלט. אסף, אבל אני יודעת שאתה עושה גם עוד כמה דברים ולא גילית לנו בהתחלה, אז אולי תספר בכל זאת עוד קצת עליך. אוקיי. אז גם רמזת לנו שאתה אבא לפחות בת בכיתה ב'. נכון, אז אני אבא לארבעה ילדים, אביתר, תבור, ארבל ולוטם, ואני חושב שגם העובדה שההורות מעסיקה אותי מאוד, וכל הטלטלה הדיגיטלית שעוברת על העולם שלנו בעשורים האחרונים, גם חלק מאוד משמעותי מעולמי, התרכובת הזו בין שני הדברים האלה, ואולי הגעגוע קצת לכתיבה שעזבתי אותה מאז שעזבתי את התקשורת, הביא אותי לכתוב... כמה שנים מאז שעזבתי? שלוש שנים בערך, כן. הם הביאו אותי לכתוב טור אישי בוואלה, שנקרא ילד דיגיטלי, שזה אלחם של ילד דיגיטלי. זה קורס על... זה קורס. זה טור על הורות בעידן היפר-טכנולוגי, איך מתמודדים עם הדבר הזה, איך לא מתייחסים אליו רק כסכנה, אלא גם כאולי פוטנציאל, אולי בעל איזשהו ערך, לא רק של התמכרות, אלא גם של למידה, איך עושים מינון נכון, אז בסוגיות כאלה ואחרות הטור הזה עוסק. שזה מבוסס על חוויות אישיות. שזה כן, לגמרי חוויות אישיות של, להיות אבא לילדים בעידן דיגיטלי, בעידן של מסכים, בעידן שכולנו מושפלי מבט וכולנו מקטרים על הזמן שהילדים נמצאים מול הסלולר, אבל אנחנו עושים את זה כשאנחנו מתכתבים עם חברים שלנו בקבוצת הוואטסאפ, והילדים שלנו מסתכלים עליהם. מול הפרצוף שלנו, של הילדים. כן, ואנחנו מה זה מודל עבורם. ולפני כמה חודשים צורפתי לצוות מצומצם ומרתק ליוזמה של מיזם אננס וגוגל ישראל, שנקרא משפחה עם גישה. זה בעצם קהילה של... נגיד שנייה על אננס גם, שקהילת אננס זה גם קהילה שמדברת על גם הורות בעידן הדיגיטלי, שהיא פתוחה לכולם, והיא יכולה באמת לעניין את אנשי השלים מאוד, כי באמת מתעסקים שם עם כל מיני סוגיות חינוכיות, חברתיות. נכון, לגמרי. ממליץ לך בחום לרעיין את סיוון, את אחת משלושה מייסדות, לאחד הפודקאסטים העתידים. נשים קישור גם לטור של אסף בפודקאסט, וגם תוכלו לראות קישור לקהילת אננס, אם תרצו להצטרף, היא פתוחה, וטוב, ועכשיו גוגל קאפ. כן, אז האמת היא שאין המון מה להגיד, גם כי זה, אנחנו ממש בתחילת הדרך, וגם כי עוד לא, אי אפשר להגיד יותר מדי, אבל זה כן יוזמה מרתקת של אננס כאמור ושל גוגל ישראל, להקים צוות חשיבה קטן ומצומצם, של אנשים מאוד מאוד מגוונים, מאוד מאוד מעניינים, עם מחויבות ועם רצון לשנות ועם הבנה שמצד אחד יש פה משהו חדש שאנחנו צריכים לשבור את הראש איך אנחנו מתמודדים איתו. מצד שני, קריאות הנהי והזעקה על הדיגיטל ועל המסכים לא יגרמו לו ללכת לשום מקום. הדיגיטל פה להישאר, בין אם נרצה ובין אם לא נרצה, אנחנו נשתמש בו והילדים שלנו ישתמשו בו, ועכשיו אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו עושים את זה, ועושים את זה בצורה חכמה, ועושים את זה בצורה נכונה, ואנחנו צריכים להבין גם שבסופו של דבר, למרות האמירה הקלאסית, המדיום הוא המסר, בסופו של דבר, המסכים הם פלטפורמה, והרשתות החברתיות הם פלטפורמה, ומה שמשנה זה... כן, אני לא מתחברת למדיום המסר החלוטין. ומה שמשנה זה התוכן. המסך שטוח, התוכן לא. ובמובן הזה, אני יכול לשבת מול פורטנייט שלוש שעות ביום, אבל אני יכול גם לשבת וללמוד. אני אישית, הילדים שלי לומדים כמה וכמה מוקים
על קמפוס. וואלה, כן. נו, זה תן לנו איזה. הבן שלי בן 10, לומד את המוק המעולה של אוניברסיטת תל אביב, צעדים ראשונים במדעי המחשב ותכנות בפייתון, לא דורש שום ידע מוקדם, קורס אקדמי, יש לו מתמטיקה של כיתה ה' והוא עדיין צלח כבר 4 שבועות. מאיפה יש לו נתוני פתיחה כדי להגיע? כל אחד יכול, ממליץ לכל אחד להיכנס ולהתנסות. הבת שלי תבור, התחלתי ללמוד את המוק ביודמי של ציור, מעולה, שהמכשול פה משמעותי ביותר הוא אנגלית, ואני חושב שחלק גדול מהבשורה של קמפוס נעוצה פה, כלומר בן אדם שיש לו אנגלית פרפקט בסופו של יום, האפשרויות הלמידה שלו, הלמידה הדיגיטלית שלו הן עצומות, עד אינסופיות היום. כן. כן, ממש. אבל עבור חלק גדול מאזרחי המדינה שאין להם שליטה מוחלטת באנגלית, וכן נדרשים בטח בעולמות של למידה יותר מורכבת, יותר מאתגרת, שתהיה להם שפתם, אז עשרות קורסים שהם בעברית וחלקם גם בערבית, אז פה יש משהו שהוא באמת game changer עבור אזרחי המדינה, כ-public goods, כהנגשה של תוכן, של השכלה אקדמית, מקצועית וכללית לכולם בחינם. מדהים, טוב, קיבלנו מלא. ותגיד, ואיזה מוק אתה לומד? יש? למדת משהו? וואו, אני לא אנקוב בשם, כי אני עלול להסתבך פה. לא, בסדר, אז תספר לנו רגע על חוויית הלמידה שלך. כן, בשלוש שנים האחרונות ליוויתי פיתוח של עשרות קורסים, ואם אני אבחר אחד אז אני אסתבך בלשוני. אני כן לומד הרבה מאוד בו זמנית, אני כן מאוד מאמין בתפיסה של למידה שמותאמת לצרכים שלי, שלא פחות נתיב מסומן בראש, והרבה יותר למידה לא ליניארית, יחידות סטנד אלון, כלומר שאני אצרוך עכשיו את התוכן הזה מהקורס הזה, ואת למשל אם אני רוצה ללמוד עכשיו על פלסטיק, יכול להיות שאני אכנס לקורס הזה בכימיה וילמד את הפרק על פלסטיק, ויכנס לקורס בעיצוב תעשייתי וילמד יוניט מסוים שנוגע לזה, ויכנס לקורס בהגנת הסביבה וילמד את החלק שנוגע לזה. כלומר בעצם מוק כמשאב למידה שמתחבר מאוד לפרויקט של הקמת מרכזי למידה היברידים. אבל חלק מאוד מאוד גדול מהלמידה שלי ביום יום נעשית בדיגיטל. אוקיי, אז זה מביא אותנו בעצם לשאלת סיום, של איך אתה לומד. אוקיי, אז חוץ מהמוקים, שאתה חייב גם להגיד, שלא תסתבך, אבל כן, לגמרי. אז אני לומד הרבה מאוד במוקים, בקמפוס, ולא רק, ועוד הרבה פלטפורמות, אבל האמת היא שחלק מאוד משמעותי מהלמידה נעשה בפודקאסטים. יש לי הרבה מאוד קומיוט ברכיבה על אופניים לעבודה, אם זה בשטיפת כלים או בלהשקות את הגינה, אוזניות, פודקאסט, ובאמת התוכן מדהים, וכן, לגמרי זה. צריך לקנות לכל אחד שיהיה אוזניות ממש טובות, ואתם תראו איך זה משדרג את החיים. ממש, לגמרי. אז איזה פודקאסטים אתה ממליץ לנו? אז קודם כל על זה. שלך, תרשי לי להמליץ על פודקאסט שעוד לא נמצא באוויר, אבל כרגע בשלבי פיתוח הם מתקדמים. בוודאי. אני חושף פה משהו שפעם ראשונה מדברים עליו. השם שלו כרגע זה המאסטרים, אבל יכול להיות שהוא עוד ישתנה, אז יכול להיות ש... מזה אתם יכולים להבין שזה פודקאסט של אסף. כן, פודקאסט לא שלי, פודקאסט של קמפוס, של ישראל דיגיטלית, שאני מגיש אותו, אני מראיין אותו בין היתר גם בגלל שהייתי בגלי צהל, ויצא לי לבוא במגע גם עם התחום הזה, וגם ספציפית עם האוניברסיטה המשודרת של גלי צהל. ובמובן הזה אני חושב שהפודקאסט של קמפוס, הפודקאסט הזה הוא קצת גלגול אבולוציוני מתקדם של האוניברסיטה המשודרת של גלי צהל. בעצם הקונספט הוא שיש פרק אחד על כל אחד מהקורסים שלנו. ואנחנו מביאים פה, ולכן גם אמרתי מקודם על המאסטרים, אנחנו מביאים פה את המרצים הטובים ביותר בארץ. אם זה פרק על כימיה, או פרק על פיזיקה, או פרק על פייתון, פרק על C++, פרק על ערבית, פרק על לימוד אנגלית, פרק על פסיכומטרי, פרק על כל נושא שיש עליו קורס, בעצם פרק של 25-30 דקות, עם הפרופסור, עם הדוקטור, עם מומחי התוכן, לתת טעימה, לתת איזושהי הצצה ליחידה שהיא סטנד אלון, שאפשר ללמוד ממנה, שאפשר להפיק ממנה איזשהו ערך אני כמאזין. מצד שני, אם הסתקרנתי, אם היא מהווה עבורי איזשהו ערך ואני רוצה ללמוד יותר מהחצי שעה הזו,
וואלה, אני יכול להיכנס לקורס וללמוד עכשיו כמה עשרות שעות את הקורס הזה. מדהים, אני כבר מחכה שזה יצא. ותגיד לנו בכל זאת עוד דברים שאתה לומד דרכם, עוד פודקאסטים שאתה ממליץ, או דברים אחרים שאתה לומד דרכם. התקלת אותי. אז אני אגיד בינתיים ש... אסף דיבר על המיזם של גוגל וקהילת אננס, אז עוד מישהו שיושב שם זה ניב מורגנשטיין, שעושה פודקאסט שנקרא פרסונה, שהוא פוגש ומראיין אנשים מעולם החינוך, שזה גם פודקאסט שמאוד יכול להיות רלוונטי. מעולה, אז הנה, בזמן שאת מדברת, נכנסתי בדיוק לאפליקציית פודקאסטים, אז את יכולה לראות פה את פרסונה פתוח, הרבה מאוד פודקאסטים עם הילדים של החינוכי, ראש מלא בסיפורים, שיר אחד וכאלה, פופקורן של ליאור. פופקורן של ליאור פרנקל, זה מאוד מורד. כן, היסטוריה לילדים, יובל מליחי, הורים עובדים, אמא אמא של הילה קורח ועינת נתן. אוקיי, הבנו, יש לך רשימה ארוכה. אוקיי, טוב, נראה לי שקיבלנו מלא, ועוד מלא כיווני חשיבה ורעיונות לשיתופי פעולה אולי חדשים, גם שיכולים להיות של השלים עם כל הפרויקטים של ישראל דיגיטלית או כל דבר אחר. נגיד, אסף, תודה רבה. תודה רבה לילך. כיף שבאת, ותודה לכל מי שעזר לפרק הזה לקרות. תודה רבה לאסף רפפורט על העריכה, ותודה לכם, קודם, הכי חשוב שהזנתם. אז נתראה בפרק הבא. ביי. ביי.